מה שאני הולך לעשות עכשיו זה להרכיב מנוע על הפוקדולי. בואו נראה איך עושים את זה. בשביל להרכיב את המנוע, אני צריך לפרק את הג'וגר. אני מפרק את החלק הזה. מוציא את זה, ומוציא את זה, ומוציא את הקפיץ, ושם לב לא לאבד אותם. עכשיו, במקום החלק שפירקתי, אני שם את הפלטה הזאת. מניח פה למעלה גלגל שיניים, ולוקח את המנוע. המנוע יושב פה על המסילה, אני מניח פה את הרצועה על הגלגל שיניים, מותח את הרצועה וסוגר את המנוע. עכשיו מה שנשאר לעשות זה לחבר את השלט ולחבר מתח חיצוני. השלט מחובר, נחבר גם מתח לשלט. אפשר לחבר את השלט לחשמל ואפשר כמובן לחבר אותו לסוללה למי שמצלם בחוץ בשטח. אוקיי, אנחנו מוכנים לעבודה. בשלט יש מהירות. אני יכול לעשות מאוד מהר, אני יכול לעשות אותו מאוד מאוד איטי. יש שלוש אופציות בשלט. אופציה ראשונה זה שאני חייב להמשיך ללחוץ כדי שהמצלמה תיסע. אופציה שנייה, אם אני לא רוצה כל הזמן להמשיך ללחוץ, אני עושה דבר כזה. אני מסובב את החוגה לפה, לוחץ על שני הכפתורים במקביל, הנורה מתחלפת לכתום, ועכשיו, ברגע שאני נלחץ, זה ימשיך לנסוע לבד. אני יכול תוך כדי תנועה לשלוט במהירות של המצלמה. זה היה סליידר של חברת קסלר קריין, דגם שנקרא פיליפ בלום. נשמח לראות אתכם אצלנו, נשמח לענות על כל שאלה, אתם מוזמנים להתקשר, לשלוח מייל, לכתוב הערות מתחת לסרטון, נתראה בהפקות.